אנחנו רוצים לעבור עכשיו לתל אביב, שם מחכה לנו ליטל שמש. ערב טוב, ליטל. ערב טוב, יונתן. אנחנו כאן מחיכר הבימה, ריקלין ושות. אנחנו מתחילים. שוב, ערב טוב לכם, ערב טוב נועם פתחי. ערב טוב, ליטל. ערב טוב, פשוט. פרופסור יורם לס. שלום, ערב טוב ורגוע. ערב טוב ורגוע, כן. אנחנו מיד נהיה איתך עם כל הפרשנויות שלך לאירועי הימים האחרונים. מה שלומך, נועם? אני בסדר גמור. כן. מזג אוויר נעים כזה. יום לא פשוט מבחינת תחלואת הקורונה, זינוק מטורף, 3,000, למעלה מ-3,000 נדבקים ביום. פרופסור גמזו אומר, יהיה סגר כנראה בערים, יהיה, לא כנראה, יהיה סגר בערים אדומות. אני קולט את המבט של יורם לס. אני חושב שזה יום לא פשוט, כי כולנו קצת מרמים את עצמנו בעניין הזה. גם פרויקטור הקורונה. למה אתה מתכוון? גם הפרויקטור הקורונה, גם זו, הוא מתעסק עם כולם, עם המכתבים לאוקראינה, ועם הולך להיפגש עם המגזר הערבי, ויש לו מה להגיד על כל דבר. יש רק מגזר אחד שאסור לגעת בו במדינת ישראל, המגזר שיעלה מחרתיים לבלפור בהמוניו, כשהם מעודדים אחד את השני ברשתות, לעלות, וכל פעם לשבור את צעי המפגינים, וזאת צביעות בעיניי. אם זה פרויקטור קורונה, אז שפרויקטור קורונה ייקח את כל המדינה ואת כל המגזרים ואת כל הסקטורים, וייצר סטנדרט אחיד. נראה לי נועם שהבנו שנגיף הקורונה לא פוגע במפגינים, הוא כאילו מגיע לבלפור, שם הוא נעצר. קודם כל, הרבה מהמפגינים האלה עולים ואומרים להם, תכניסו את הטלפון למצב טיסה, אז אני לא מצטרכל בכלל על סטטיסטיקה, על התחלואה, אבל זה בכלל לא משנה. כי מה שמשנה זה התמונה התודעתית. אם כל הציבורים במדינת ישראל, הערבים והחרדים והברסלבים והארסוואטים שמרביצים מכות ולא יודע איפשהו, לא משנה, אם כולם רואים את התמונות רחפן האלה שנראות באמת עם אלפים, אז הם אומרים, אוקיי, אז למה שאני לא אקיים חתונה או לא יזמין בת מצווה או לא ילך ויתקהל? אני אתמול, אני פה לא רחוק ביהודה מכבי, איפה שאני גר, יש בר, עברתי ליד הבר, 20 צעירים, כן. פשוט רוקדים, מחובקים, כי יש למישהו איזה יום הולדת, לא ביחד עם בעל המקום. אתה לא מרגיש אבל שגם הממשלה נתנה איזושהי רוח גבית לעניין הזה, העובדה שאין ממש מגבלות, חזרנו כאילו לשגרה כמעט לגמרי. יש מגבלות, לגמרי. יש ציבור שיש עליו מגבלות, והוא גם יחטוף כנסות, והוא גם יחטוף 5,000 שקל אם הוא יקיים אירוע, ויש ציבור שאסור לגעת בו. עכשיו, יגידו, הנה, פתחי רוצה לסגור את ההפגנות בגלל ביבי. זה ממש לא העניין. מבחינתי שהכל ייפתח. אבל אין מה למנות פרויקטור קורונה שעושה איפה ואיפה בהנחיות ובהגבלות, ומטיף מוסר, וגם שולח מכתבים לאוקראינה על, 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 על ציבור שיסע לשם, ייבדק ויחזור לבידוד. איפה? מה זה איפה ואיפה? זאת צביעות אחת גדולה. רק כי אסור לגעת במפגינים. עכשיו אני אגיד לך גם עוד דבר. ההפגנות האלה, שום דבר לא יצא מהם. הם כיום, לא יודע מה, 8,000 איש, 10,000, יום אחד 5,000. נתניהו לא התפטר על 500,000 איש, אנחנו תל אביבים, שצעדו פה ברחובות במחאה החברתית. הוא לא התפטר בגלל דבר כזה. ניסו לתקן. אז על 10,000 איש הוא בטח ובטח לא התפטר. ואם המדינה כולה צריכה לשדר, אנחנו באווירת קורונה, אז כולם צריכים לקחת את האחריות. אז בוא באמת, רגע לפני שנמשיך עם הדיונים, נתעדכן באמת איתך, אלל ביטון רוזן, כתבנו. אתה עם עיקרי הדברים שמביא היום במסיבת העיתונאים, פרופסור רוני גמזו. כן, אז בהחלט. השורה התחתונה היא כמובן הליכה לסגר של מעל 30 ערים שעליהם יוחלט באופן סופי בתחילת השבוע הבא. הסגר ייכנס לתוקפו החל מיום שני הקרוב. כרגע הצפי הוא ל-30 ערים שבהן יהיה הגבלת תנועה של עד 500 מטרים מהבית. גם מערכות החינוך בערים הללו ייסגרו. יתרה מכך, לפי מה שאנחנו מבינים, גם מגורמים בכירים במשרד הבריאות וגם מפרופסור גמזו עצמו, ייתכן מאוד שמדובר בסנונית שתבשר בהמשך על הטלת סגר כללי. זה הלך הדברים, וכפי שאנחנו היום נוכחים לדעת, ככל הנראה מדינת ישראל הייתה צריכה להגיע ל-3,000 נדבקים ביום ומעל 20 נפטרים, בכדי להבין שהפתרון היחיד הוא ללכת למהלך של סגר. הלל, תודה רבה לך. בוא נצרף אותך, פרופסור יורם לס, לשיחה. אני קודם כל מסכים עם כל מילה שאמר פתחי בקשר לחוק. להפגנות. חוק אחד בקשר לחוק. אל תכניסי לי.
כל אחד מאיתנו חייב לשמור על החוק. זה תנאי הכרחי לקיום המשותף שלנו בכלל בישראל, אין על זה שום ויכוח. כן. אבל אנחנו נמצאים, תמיד יש את העבר, אנחנו נמצאים במצב שבו ממשלת ישראל תוקפת את הדמוקרטיה. זה לא עניין אישי של נתניהו. מה זאת אומרת? הדמוקרטיה בישראל נמצאת בסכנה. ונשמת אפה של דמוקרטיה זה הפגנה. פרופסור לס, אתה... המפגינים... יש לי רק לזרוק לך נתון. האם אתה מכיר את הנתון שאסרו בתקופתו של רבין עד 500 איש מול הבית שלו להפגין, ואצל נתניהו אין הגבלה? אז אני חושב שמבחינת דמוקרטית אנחנו רק הופכים להיות יותר ויותר דמוקרטיה. ואם אתה אוהב נתונים, מקודם עמדת פה בצד, הראית לי נתונים וסטטיסטיקות, הדמוקרטיה עובדת רק לצד אחד פה, רק לשמאל, רק מתירים להם יותר להפגין. אם יורשה לי... אולי נתחיל לדבר על הדמוקרטיה ועל ההפגנות, אני רוצה כן את ההתייחסות שלך לעובדה שהיום אומר פרופסור גמזו, הפכנו להיות המדינה עם מספר הנדבקים ליממה הגבוה בעולם ביחס אחוזי. איך אתה מתייחס לדבר הזה? 3,000, למעלה מ-3,000 נדבקים ביממה, איך אתה רואה את הדברים? רק כדי לגמור את הטיעון שלא הורשה לי להמשיך, בשטח פתוח, עם שמירה על הכללים, עם שמירה על הכללים, עם מסכות, אין שום סכנת הדבקה, והסכנה לדמוקרטיה בישראל קיימת. בהפגנות מול רבין שהגבילו ל-500 לא הייתה קורונה. בגץ נתן, בגץ, אתה הרי מכיר את הדברים, אל תתמם, הבגץ לאחרונה נתן פסק דין שהשר אוחנה אמר לאתגר, לא התבייש, לא התבייש השר הזה לומר לאתגר פסק דין, בושה. נחזור עכשיו לקורונה. רגע, תן לי לענות לך. נחזור לקורונה. בואי נחזור. נעזוב. תן לי רק לענות לך. מה נזבתי? לי אין שום בעיה איתך, אני רק אומר לטענה שלך שהדמוקרטיה בסכנה, אנחנו צוחקים על זה. מי צוחק על זה? הדמוקרטיה רק נפתחת ומאפשרת יותר ויותר. אני בוכה על זה. כי אתה עושה היסטריה מכלום. אני עושה היסטריה מכלום? כי השתנה לטובתכם. נחזור לקורונה. נחזור לקורונה. בגל הראשון, אין סכנת הדבקה. לא היה גל ראשון. לא מדובר בנגיף מסוכן. אבל תביני, לא היה גל ראשון, ומי שקבע את זה, והראיתי לך את זה, רשמית, אין ולא היה גל ראשון. הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה... ועכשיו, פרופסור לס, אנחנו רואים את נתוני התמותה, אנחנו רואים את נתוני התחלואה. אני מנסה לומר לך. לא, תסביר לה מהתחלה, אז היא תביא לה רטל. ברור, את פשוט לא שמעת ולא קלטת את מה שאתה... יש גורם אחד בישראל. הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, שקבעה היום, היום, שהתמותה בישראל מחודש מרץ ועד חודש, סוף חודש יולי, יציבה לגמרי. סליחה, את נדב אייל אתה מעריך כפשע? נדב אייל טועה. לא, אז הוא אומר אני שיש... אני מדבר איתו הרבה. יש עלייה של 300 מתים ממרץ עד יולי. אדוני, תפתחי, לא, תקשיב. מתחילת 2000... אתה לא מתווכח איתי. הלשכה המרכזית... כן, מתחילת השנה. מתחילת השנה. מחודש מרץ, הרי הראיתי לך מה הם... אני רוצה לשאול אותך משהו אחר. ראינו עכשיו, חצינו את רף 3,000 הנדבקים ליממה. נניח ואתה היית ממונה להיות פרויקטור הקורונה, הייתה היית הולך עכשיו ממש ביום הזה על מה, חסינות העדר? חסינות העדר קיימת, ותני לי להסביר לך למה. יש המון נגיפי קורונה שמעולם לא עניינו אותך. כל חורף 4 זנים של נגיפי קורונה תוקפים אותך, עושים לך נזלת, עושים לך שפעות. שיעול, או, כן. והציבור קורא לזה שפעת. כן, אבל כשאנחנו מראיינים חולי קורונה... רגע, בגלל שבחורף הקודם את נדבקת בנגיפי קורונה רגילים, יש לך בסבירות מאוד גבוהה, חסינות נגד נגיף הקורונה הנוכחי. כן. ובכל זאת אני רוצה להקשות עליך, כי ראיינתי לא מעט חולי קורונה, ופגשתי לא מעט חולים שהחלימו, ושמעתי על גם אנשים צעירים שהגיעו למצב שבו הם מתקשים לנשום. זאת לא שפעת רגילה, השאלה היא, נניח ואתה פרויקטור הקורונה, אתה פשוט מניח לזה להיות, איך אתה היית מתמודד? לשאלתך, יש 282 מאמרים שקראתי את התקציר, על... סיבוכים לאחר שפעת. בדיוק אותם סיבוכים, רק שאותך הם לא מעניינים. מעולם לא הלכת לבית חולים בחורף,
כדי לראיין חולה שפעת אמיתי. לא הצטננות. לא, אבל... לא הלכת. אתם, סליחה, אתם, כולנו, הרי גם אני בתקשורת. כן, אבל כולנו עושים אתה הפרופסור היחיד שמחזיק בדעה הזאת בישראל. היחיד! אחרת היו עוד. הצחקת אותי. כולם, כל יושבי האולפנים. אתה פשוט לא קורא. וכל מנהלי בתי החולים. אתה רואה טלוויזיה, אתה לא קורא. לא, זה לא עניין בכלל. איך אתה מעז לומר לי שאני יחיד? כי אני רואה את המציאות, אני רואה. אתה לא רואה. תן לי רגע להשחיל מילה. אתה לא קורא. אתה לא יודע. אין בעיה. אני רואה דבר אחד. שיש כמוך 200 מנהלי בתי חולים, מנהלי מחלקות, פרופסורים, פרשנים, מסתכלים בכל העולם, ורק פרופסור לסה היחיד קורא לזה שפעת, לא עושה עניין מתחלואה שהיא אחרת לגמרי, מאנשים שנחנקים וחומרים להם חונות... היו מדינים, יש מדינות. וגם שיש יש, עשרות מתים חדשים... שמעת על שוודיה? שוודיה למשל... כן, שוודיה זה פרופסור לס? לא, שוודיה זה לא פרופסור לס. מה אתה יודע על שוודיה? עכשיו תספר לי שיש הרבה תמותה. רגע, אז תסביר לי. אני יודע מה על שוודיה. אתה יודע מה, אולי שוודיה היא הפרופסור לס של העולם, אבל כל המדינות האחרות... אז אני לא לבד. לא. רגע, אז אני כבר לא לבד, תחזור בך. אבל במספרים אתה לבד. תחזור בך. קודם כל, אני לא עובד אצלך. אתה כן עובד אצל האמת. לא, אז האמת אומרת... אתה עובד אצל האמת. אני הצעקות האלה לא עושות עליי רושם, זה גם לא תרבותי. אני לא לבד. ולא אינטליגנטי. תחזור בך. ומי שאין לו טיעון, מתחיל לצרוח כמו משוגע. תן לי רגע... יום יום תקרא את הפוסט שלי. יום יום תקרא את הפוסט שלי. בוא נרגיע רגע. לי אין תיבול. לא שומעים אתכם כשאתם צועקים ביחד, אז בואו... אני אשמח רגע לנו. תצעקו בנפרד. בוא נרגיע רגע. אין צורך בצעקות האלה. אנחנו בסך הכל בשיחה, אנחנו לא ב-CNN ב-800 מיליון איש רואים אותנו. אנחנו בערוץ נחמד שרוצה לראות, והצופים עוקבים אחרינו כדי לדעת את האמת. אתה מתחיל לצרוח, אין לזה שום טעם. אני רוצה להגיד לך משהו. אתם גם כשאתם צועקים, אתם מעיפים עליי רסס טיפתי, אז אני מסכים. וליטל היחידה שבאמת חשובה פה לאנושות. שפה נמצאת בטאבלט. אני רוצה להגיד לך משהו. לא, פרופסור לס, סטטיסטית ומספרית, אתה במיעוט מהדהד של פרומיל האחוז, גם מבחינת... רגע, תן לי לסיים, תן לי לסיים. גם מבחינת הרופאים, שנייה, הרופאים המכובדים שטוענים כמוך, אתה באמת שבריר אחוז. וגם מבחינת המדינות, אתה לוקח איזה מדינה מתי שנוח לך. אוסטרליה סגורה משמונה בערב, ניו זילנד סגורה... אני חושב גם כן באיזה סגר מלא. אפשר רגע להקשות, אפשר להקשות עליך ולשאול, בבקשה. מה היית ממליץ לאנשים מבוגרים שצופים בנו עכשיו? התעלמו, צאו מהבית. חלילה, חלילה. אדם שהוא חושש לעצמו, בוודאי... כלומר, יש אוכלוסייה שזה כן כנראה מסוכנה. בוודאי אם הוא באוכלוסייה סיכון, הרי הרוב המכריע של אלה שאומרים עליהם, אומרים עליהם כן. שנפטרו מקורונה, היום יצאו גם מספרים. הרוב המכריע, אבל בחודשים האחרונים נפטרו מעל... שתי בנות 19. שתי בנות 19 מהמחלה. בחודשים האחרונים. עושה לי טובה. בנות 19. מדינה מנהלים זה לא... זה בסדר. אגב, בוא הנה, בנועם כן, אני לא אומר לך. לי, נכון? הוא לא. רוצה שאני אצעק. אתה רוצה שאני אצעק עליך? לא, אל תצעקו. תשתוק ותיתן לי לדבר. זה לא נעים. בבקשה. הבנת את זה? ברוך. בואו נרגע. תשתוק ותיתן לי לדבר. אוקיי, אני מקווה שזה יגיע לאחת התוכניות. חברים, בואו נוריד את הטונים. תקשיבי. אני מאזינה. מדינה מנהלים על סמך סטטיסטיקה. לא על סמך מה שראיתי בטלוויזיה, שני מקרים קיצוניים. הסטטיסטיקה היא חד משמעית. למשל, אני אתן לך דבר שאולי את לא יודעת. כן. ילדים. ילדים עכשיו בבית ספר. ילדים לא נפגעים בקורונה בשום מצב. בגלל זה פתחו. בשפעת, בשפעת, מסוכנת לילדים. אוקיי. בגלל זה פתחו את בתי הספר. לדוגמה. יש לנו עוד שנייה? אני נותן לך דוגמה. יהיה לנו שנייה. אל תביא לי מה שראיתי בטלוויזיה. אני קורא את הנתונים, תאמיני לי, 50 שנה... אני קורא מספרים, ואני יודע אותם. זה לא שאלה של רוב דמוקרטי. לא, ממש לא. זה לא שאלה של רוב דמוקרטי. יודע. זה שאלה של אמת, והאמת נאמרה היום. אני, עם כל הרופאים בעולם אומרים, אומרים שיש... אוקיי, אין לנו זמן, אין לנו זמן להמשיך עם הדיון. עם כל הרופאים בעולם אומרים, כשיש לך דלקת, תיקח אנטיביוטיקה, אני מקשיב להם. לא ליחיד שאומר, אנטיביוטיקה היא לא נכונה. אתה יודע שכולם אמרו שהשמש מסתובבת סביב כדור הארץ? כן, אתה זוכר את זה? הייתי שם, 500 שנה, כולם טעו. בוא נסיים בטוב. אנחנו צריכים לעבור, אנחנו חייבים לעבור לאייטם הבא. פרופסור יורם לס, תודה רבה לך. תודה לך. תודה רבה. שנהיה בריא. שנהיה בריא, אמן. בינתיים נעשה פה איזושהי תחלופת מרואיינים.
נועם, איך אתה מתייחס לדבר הזה? כלומר... אני פוחד, זהו, הוא עדיין פה. לא, לא, אני מנסה לנתק. בואו נחליף את המרואיינים בינתיים. אנחנו, תקשיב, אני מסתכלת במה שקורה בחוץ. הכל כאילו פתוח, הכל כרגיל. בתי קפה, מסעדות, אנשים מתנהלים כאילו כרגיל. אגב, וזה בסדר, אני רק, יש לי בעיה אחת, יחידה ואחת, עם הצביעות הגדולה, שהולכים לציבורים מסוימים, גם אם התחלואה בהם גבוהה יותר, זה בכלל לא העניין. ואומרים להם, אתם לא יכולים לעשות, אתם תחטפו כנסות. כל השאר בשם ההפגנות והדמוקרטיה, הפגנות שנמשכות כבר, אני לא יודע כמה, ארבעה חודשים, אין להם שום טעם, אין להם שום תחליף. אתה כל הזמן חוזר להפגנות, אבל הפגנות, לא רק, הנקודה של ההפגנות הוברה, העניין הוא שאנחנו יושבים פה בהבימה, מסתכלים סביבנו, הכל מתנהל כרגיל, 3,000 חולים בגלל זה, אני מסביר לך, זה הקשר. הקשר הוא שכשאתה רואה ארבע פעמים בשבוע הפגנות, ופעם אחת שהיא הפגנה מאוד מאוד גדולה יחסית, על רחוב צר, זה נראה ככה. אז בסוף הבן אדם בבית, לא משנה אם הוא בראשון, או בנס ציונה, או בחיפה, או בדליית אל כרמל, או בבני ברק, אומר, רגע, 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 אם מאפשרים דבר כזה, סימן שבסוף ההדבקות לא קורות כך, אני לא יודע. הציבור צריך להיות מחונך, וכשהוא רואה תמונות כאלה, הוא לא, הוא קשה לו להפנים את זה, ואין לי שום דבר נגד ההפגנות. הוא מרגיש שהכל... אבל גם אין להם טעם, לא יצא מכלום, בגשם הראשון הכל ייגמר, אז אני באמת לא מזלזל, ואנשים שקשה להם, אין לי בעיה עם זה. אבל או שהם נלחמים בקורונה, או שאומרים, אין קורונה, אין הגבלות על הציבור, על הבא בעלה, חסינות עדר, או שימות מי שימות. רק שלא תהיה צביעות. כן, אז מצטרפת אלינו עכשיו חברת הכנסת מהליכוד, שרן השכל, שלום ערב טוב. שלום ערב טוב. איתה הדיון יהיה הרבה יותר רגוע, הרבה יותר נוח, ליצא הכל. אני רק אציין אבל שבקשר לשוודיה, אומנם הכל נשאר פתוח, אבל חיסון עדר אין להם. הם נמצאים לדעתי פחות מ-14%. והתמותה אגב ענקית שם, בדיוק. היא כמעט 6,000. זה לא מעניין את פרופסור. היא 6,000 במדינת ישראל. אז בואו נשים את זה גם כן בפרופורציה, כמות מתים מאוד גבוהה, פי 6. ברור. כמות של, שהיא עכשיו, ממש לא מתקרבת לחיסון עדר. בגלל שנכנסת לזה, שרן, אם פה היו, את יודעת, בסוף הכל זה תמונות. אנחנו נמצאים בעידן שבו באמת התמונות קובעות הכל. אם היו תמונות פה של ארונות קבורה, כמו שיש בשוודיה, הוא היה יושב פה וצורח על נתניהו, אתה נכשלת בהגנה על הקשישים. אני חושבת שלא רק זה, אני חושבת שגם באיזשהו מקום סוג של התרגלנו. כלומר, אם בגל הראשון הוכרז בכל יום שהיה נפטר, ככל שחולף הזמן, פחות ופחות מכריזים על נפטרים, זה נהיה, זה כאילו עובר לידינו. וזאת גם בעיה. אבל אנחנו כאן לדבר איתך על עניין אחר, כי את יושבת ראש ועדת המשנה ליחסי חוץ בכנסת, ואת היום יוצאת בקריאה נחרצת ואומרת, צריך להכניס את בית הדין הבינלאומי בהאג לרשימה השחורה. בוודאי. בית הדין בהאג הוא פוליטי לחלוטין. אין שום הצדקה משפטית לדברים שנעשים כרגע, בין אם זה נגד חיילי צהל ומדינת ישראל, ובין אם זה מול האמריקאים. פנו אליהם המעצמות הכי גדולות, מי שבעצם, בוא נקרא לזה, שולטות בקהילה הבינלאומית, החל מגרמניה ואוסטרליה וכו', ואמרו לשופטים שאין להם שום סמכות משפטית לבוא ולהעמיד את ישראל לדין, או את ארצות הברית לדין. אז למה לקחת את זה צעד אחד קדימה? וגם מה זה אומר להכניס לרשימה השחורה? אנשים בבית, גם אני לא בדיוק מבין. כמו שראינו היום, ארצות הברית למעשה מטילה סנקציות על פטו בנסודה. היא התובעת של בית הדין בהאג. אגב, למזלנו, אגב, יש עכשיו ממשל אוהד פרו-ישראלי שגם נלחם איתנו במערכה הזאת. לחלוטין, ומשתף איתנו פעולה, ואנחנו צריכים לקחת דוגמה. המטרה שלי, גם בדיון הבא, היא לוודא, כי אנחנו לא רק עוקבים אחרי המדיניות האמריקאית, אלא גם מעתיקים את המדיניות האמריקאית. אם הם מטילים עליהם סנקציות, גם מדינת ישראל יכולה להטיל עליהם סנקציות. זה שהטילו עכשיו על התובעת הכללית סנקציות מבחינת ארצות הברית, זה עזרה לשופטים. שאם השופטים יעיזו להתערב ולהפוך את העניין הזה לעניין פוליטי, ולמעשה לפגוע בריבונותה של ארצות הברית, משמעות לא, גם הישראלית. אבל חוץ מזה שהצדק איתך, אני לא מבין, אם המעצמה הגדולה בעולם עושה בשבילנו את העבודה, מתוקף הצדק של לעשות העבודה כזאת, כי אנחנו יודעים באמת כמה פוליטי הגוף הזה. שתמיד אנחנו מרגישים הקטנים והלא משפיעים. לא, אז מה בדיוק שרן רוצה? זאת אומרת, לאיזה רשימה שחורה, ואיזה סנקציות ישראל הקטנה יכולה להטיל על איזה שופט בלגי או אפריקאי כזה או אחר? מעבר לזה שהתובעת, במידה והיא תעלת, והיא בעצם תקבל אישור מאותם שופטים לבוא ולגבש דוח בנוגע למדיניות ישראלית, מה שקורה בעזה, ביהודה ושומרון, עצם העובדה שאנחנו מטילים עליה סנקציות, לא להיכנס למדינת ישראל.
אני חושבת שגם ראינו את זה קורה עם אונסקו, כלומר, ארצות הברית אמרה, אונסקו, אנחנו פורשים מאונסקו, אתם לא מקבלים את הכסף שלנו, ישראל פרשה בעקבות ארצות הברית, והנה, וזה בדבר הזה משפיע. אנחנו אמנם לא חברים ב-ICC, אבל תבינו לאיזה, תבינו לאיזה הידרדרות זה הגיעה. טובת הכללית של ה-ICC הייתה למעשה היועצת המשפטית של העריץ בגמביה, אוקיי? דיקטטור מרושע, והיא הייתה היועצת המשפטית שלו, היא באה אלינו עכשיו לבוא ולהעמיד את חיילי צהל לדין. באיזה סמכות, איזה תעוזה, באיזה מוסר עליון או כסות כזו או אחרת היא מעיזה לבוא ולבצע מהלך פוליטי כזה נגד מדינת ישראל. אני, בכלים שניתנו לי גם בוועדת החוץ, אני אבדה שאנחנו לא רק משתפים פעולה ביחד עם ארצות הברית כנגד זה, כן, מנסים ככה קצת להפריע לנו, אני לא יודעת אם שומעים את זה. מחאה חשובה. ברוכים אנחנו מוכנים להבימה, כן. אז ככה, אנחנו לא רק נדאג בשיתוף פעולה כמובן עם ארצות הברית, לעמוד על כך, להגן על חיילי צהל, על מדינת ישראל, אלא אנחנו גם צריכים בעקביות לבצע בדיוק גם את מה שארצות הברית מבצעת, בין אם זה להטיל סנקציות או דברים יותר חמורים. חשוב, חשוב, וחשוב כל הזמן להגיד את הדברים האלה, ולא לשכוח שיש לנו פה מדינה ריבונית שאנחנו צריכים להילחם על זכותנו ועל קיומנו. חברת הכנסת שרן השכל, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה לכם. אנחנו חושבים שלנו חם, אז לחם פי כמה. כן, בשביל שניים. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, איכשהו, כל פעם יש כאן תימונים. זה לא דימונים, זה מחאת תרבות שקורית לאנשים. אבל כשאיכשהו כשהם רואים אותנו, הם מתעקשים להגיע עם המגפונים ממש לשבת לנו על האוזן, אבל בסדר. איזה תיאטרון הם? תיאטרון רחוב. תיאטרון רחוב כלשהו, אוקיי. אנחנו נתעלם באלגנטיות. אין לי מושג. לא, זה לא מעלה. אנחנו נתעלם באלגנטיות. אנחנו נתעלם באלגנטיות. מוטי קידר, שלום. ערב טוב. מיקרופון, שישמעו אותך. ערב טוב מאוד. תשמע, היה שבוע סוער. מאוד. מרגש, סוער, מרגש, מלא תהפוכות. אני הספקתי להגיע, לנסוע לאבו דאבי, לחזור. הסכם שלום, סעודיה מכריזה שאפשר לטוס מעל שטחה, ממש מזרח תיכון חדש. כן, וזה הבעיה, שאנשי תקשורת שלנו, מכובדים ככל שיהיו, הופכים את זה לקרנבל, ועושים את זה משהו אדיר ונורא והיום, ועכשיו הם רואים את זה, את הקרנבל שאנחנו עושים, כי הם מקשיבים לנו, ומעלים את המחיר. מי מעלה את המחיר? באמירויות, מה עכשיו, עוד לא התחילו את המסע ומתן. עד עכשיו רק היה הכרזות. מה זה אומר? אבל הם רואים פה את החגיגה שאנחנו עושים. קודם כל, הם כבר קיבלו משהו אחד שהם דרשו, וזה הקפאה של תוכנית חלב. חמור מאוד. אנחנו צריכים להגיד להם מה שאני אומר להם בערבית. חבר'ה, אנחנו צריכים אתכם בערך כמו חור בראש. מדינת ישראל, מדינה מפותחת. חברה ב-OECD, דמוקרטיה לא נורמלית, משהו לא... אנחנו לא חיים בלעדיכם. לא הצטרפתם לשלום של מצרים ב-79, לא הצטרפתם לשלום של ירדן ב-94. מי אתם? למה אנחנו נוותר לכם? ככה צריך לדבר במזרח התיכון. אבל אני חייבת לשאול אותך, כי... הם שם באבו דאבי אומרים משהו אחר. הם אומרים, השלום איתנו זה לא השלום עם ירדן ולא השלום עם מצרים. אנחנו לא, זה לא שלום בין אויבים, זה שלום בין שתי מדינות. יקירתי, את צודקת לחלוטין, אבל היה לנו כבר הסכמים של מעין שלום עם קטר ועם טוניסיה. פתחנו שם משרדי ייצוג מסחרי עם דגל ישראל ברחוב. מוטי, אבל זה הסיפור אבל זה של בוטל. פעם. אבל תן לי להגיד זה לך. זה בוטל. אנחנו, כל מה שיש לנו ביד זה הבטחות מוטי. ומילים והצהרות. מוטי, כולנו צריכים להבין שהשלום הזה, יש לו מטרה אחת, להשאיר את טראמפ כנשיא ארצות הברית, וזו המטרה הכי לכן, חשובה. לכן, נתניהו שילם את המחיר, לא, וזה אבל, בסדר אולי. יכול להיות, אתה עוד לא יודע איזה מחיר, וגם אני לא יודע איזה מחיר. אבל השלום הזה הוסכם במטרה להשאיר את טראמפ. זה התזמון. לא, בדיוק. אז אני אומר, והחתימה תהיה על המדשאה של הבית הלבן. אף מסע ומתן, ואף אמירה כמו אתם רק חור בראש בשבילנו, לא באמת היה לא, נופל לא. על איזשהם אוזניים. אתה... מי שקובע זה החיבור הזה בין טראמפ לנתניהו, ולשניהם יש את אותו אינטרס, כי אם טראמפ בשלטון, אז נתניהו מתחזק והפוך. אבל אתם שוכחים אבל משהו, בסדר, אני מבינה את התזמון, הבחירות בארצות הברית, אבל היחסים האלה התקיימו מתחת לפני השטח,
במשך שנים ארוכות. זה הסיפור. אז למה, למה אנחנו צריכים לשלם מחיר טריטוריאלי, ושילמנו בזה שאנחנו לא מכילים את... אני לא חושב ששילמנו. אנחנו שילמנו מחיר טריטוריאלי, מכיוון שכבר היינו כפסע לפני הכרזת ריבונות על שטח ששייך לנו, החל מוועידת סן רמו של 1920. ואם תקרה עוד חצי שנה. ולכן שילמנו, וכל הטענות שזה שלום נגד שלום, מול שלום, לא נכון. לא נכון שילמנו, ושילמנו. ולכן, רגע, הסיפור הוא כזה. שני הצדדים, גם טראמפ וגם האמירויות וגם סעודיה והצודקת לחלוטין, יעשו ברית עם השטן אם הוא זה שישאיר את טראמפ בשלטון לעוד 4 שנים. ולכן, היות שיש פה זהות אינטרסים על המישור המיידי, אז החליטו לעשות מה שהחליטו לעשות, וזה בסדר. אסטרטגיה, אתה לא יכול לבחור את האסטרטגיה שלך, ואז להוסיף עוד 7-8. אבל זה טקטיקה. האסטרטגיה שלך היא טראמפ והאמריקאים. ולדבר הזה יש כללים. יקירי. אתה לא יכול גם להכיל ריבונות כשאתה רוצה בלעדיהם, וגם לנצל אותם להסכמים כאלה כשאתה רוצה. אסטרטגיה זה לא מה שנמדד ב4 שנים. אסטרטגיה זה מה שנמדד בעשרות שנים. טראמפ בגג יגיע במקסימום עד לינואר 2026, כן, עד סיום 4 שנים של 25. אתה תאמר על כל מה שיש לך, שלא תהיה החלת ריבונות במדינת ישראל? רגע, אבל... אני שואל אותך. אני לא יודע מה יהיה. אז בוא נגיד מה המחיר עדיין. אבל בוא לא נשכח, בוא לא נשכח, בוא לא נשכח, שעוד לפני שההכרזה הזו עם הסכם השלום עם איחוד האמירויות הייתה על השטח, על פני השטח, היו פה המון המון קשיים, מכחול לבן, דרך מתיישבי יהודה ושומרון. כלומר, כל הדבר הזה, שגם ככה לא אפשר את ההתקדמות עם התוכנית, אז אולי צריך טיפה לצנן את הרוחות, לחכות כמה חודשים, להרגיע את הרוחות, אולי כחול לבן פחות תהיה בתמונה, אולי לא הייתה החלת ריבונות בלי האמריקאים, אולי בזמן הזה גם ככה לא הייתה התכנות עם הממשלה. ברגע שהאמריקאים ראו שרק נתניהו רוצה את זה, הם אמרו זה לא מספיק, ובצדק. האמריקאים ראו שאצלנו אין אחדות, ואת צודקת בנושא הזה, אז הם נכנסו לתוך החריץ הזה, ואמרו יאללה, אין זה. אז מה פספסת, אתה יודע, אתה לא קובע את המציאות. בעולם הערבי מבינים את זה. ולכן אף אחד לא קונה את הסיפור שהאמירויות עשו איתנו נורמליזציה בשביל לדחות את סיפוח השטחים. אז בסדר גמור, יותר עדיף. אז לכן הם מאמינים בזה, אצלנו מי שמוכר את זה וזה לא נכון. לא, אבל מוטי, השאלה היא אם באמת נעשה הסכם שלום, גם עם סעודיה, גם עם עוד מדינות, מדינות שהיו עוינות אלינו. רגע, שנייה, עוינות אלינו. אני כבר לא מדבר על מה שאתה יכול לנצל מבחינת המאבק באיראן. מה רע? אם לא שילמנו בהחלת הריבונות שלא הייתה קורת בכלל, לא רע בכלל, אבל צריך לזכור שהפוליטיקה של המזרח התיכון בנויה על דיונות של חול, והחול משנה את המצב שלו לפי מצב הרוח. היה לנו שלום עם טוניסיה ועם קטר, נותק. היה לנו הסכם שלום עם לבנון מ-87, נותק. היה לנו שגריר מצרי שהגיע הנה במרץ 82, נלקח ביוני של אותה שנה. ולכן אסור לנו לעשות שום ויתורים כואבים. לכן המזרח התיכון אסור לקחת בו שום דבר פור גרנטד, ואסור לשלם במטבע קשה עבור שום דבר שאפשר להשיג אותו לאחור. אנחנו איתך בעניין הזה, דוקטור מוטי קידר, תמיד כיף להריח אותך, תודה רבה, תודה. עכשיו אנחנו עוברים לעניינים פוליטיים. היה השבוע פוליטי סוער. מה קורה שם ביש עתיד? בא לי לקרוא לאיש הזה ולבוא ולהגיד לו, רק אל תעבור מאחורינו ואנחנו נעשה לך פרסומת. אלימות של התקשורת. רק בגלל שיש לו מגפון, אז הוא יכול לעשות מה שהוא עושה. הוא מעולם התרבות. יש לו יותר גדול. יש לו קול יותר גדול. אוקיי. אז היה השבוע פוליטי סוער. מישהו חייב ללכת לדבר עם האיש עם המגפון? אני הייתי הולך לדבר איתו ומציע לו עסקה משתלמת. רק אל תפריע לנו בסביבה שלנו, ואז אני אזמין אותך ונקרא לאנשים. אני מוכן לשים את המיקרופון ולך לדבר עם הבן אדם. אוקיי, טוב. אנחנו, כאמור, עם השבוע הפוליטי הסוער הזה, תמיד יש על מה לדבר, אין ישיבות ממשלה, לא ברור כרגע מה קורה, והם יצטרף אלינו מיכאל האוזר, טוב. שלום, כתב התאגיד. מה שלומך? גלץ, נכון. מה נשמע, מה שלומך? אני חושב שהכל בסדר. אלא אם תגידו אחרת. אולי אתה תוכל לתת לנו אינסייד אינפורמיישן מה קורה ביש עתיד. מה קורה ביש עתיד? האמת היא שאני לא יודע להגיד בצורה חד משמעית. הרעיונות של אופר שלח לדעתי די משכנעים ביחס לכל שורה. כלומר, שמריב של ממש. שמריב של ממש, אבל אני רגע רוצה לעשות כאן מה שנקרא איפכא מסתברא, אוקיי? בואו נגיד, ואני לא אומר את זה מתוך ידי, אני רק אומר את זה, בואו ניתן רגע ניחוש פרוע, אוקיי? נגיד, וכן המהלך מתואם עם יאיר לפיד. איך היה... כי יש הטוענים, נגיד למאזינים. כן, כי יש הטוענים... יש הטוענים שהכל מדובר בעצם במין הצגה שנועדה, לא יודע מה, לייצר איזה עניין, להגדיל
את מנהיגותו של יאיר לפיד, או... אני תכף אגע למה כביכול יש איזשהו היגיון בלעשות איזשהו מהלך כזה, אבל אני אומר, בואו נלך רגע צעד אחד לתוך הקונספירציה הזאת, כביכול. זה ככה היה נראה, זאת אומרת, אם יאיר לפיד ואופר שלך היו מתאמים את זה, ככה הם היו עושים את זה, אני מניח, כן? אופר שלך היה נכנס ביאיר לפיד בצורה מכובדת, אבל עוצנית. למה? מה יוצא להם? מה יוצא להם מזה? אני אגיד לכם מה יכול... שהמפלגה תהיה דמוקרטית, לחסום את חולדאי, שמעתי גם, יכול להיות? לא, אני אגיד לכם מה לדעתי אפשר להשיג מתוך איזשהו מהלך כזה. תראו, ליאיר לפיד יש תקרת מנדטים, היא עומדת פחות או יותר פלוס מינוס על 19 מנדטים. בוא נגיד שעכשיו ראש הממשלה נתניהו תוקף אותו, זה בסופו של דבר הרי יעלה לו את המנדטים במקצת, אבל זה איפשהו מסתכם באזורים האלו, 19, 20, 23, ביום מאוד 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 טוב, אולי 25. אין ספק שזה לא מספיק לנצח. ויש זליגה לבנט, אולי... ואז מה היריבות הזו נותנת להם? ואז זה נותן שינוי, זה נותן ליאיר לפיד את ההזדמנות להיוולד מחדש, מה שנקרא, להיוולד פוליטית, לעשות איזשהו גלגול, איזושהי התפתחות פוליטית. שוב פעם, זה, בין אם זה מהלך שמתואם בין אופר שלך לבין יאיר לפיד, ובין אם לאו, זה לדעתי בסופו של דבר אם יהיו פריימריז, ואני בספק רב לגבי זה, אבל אם כן יהיו פריימריז, אני חושב שזה כן יכול לתרום לגלגול הפוליטי הזה של יאיר לפיד. אתה מאמין שיאיר לפיד יאפשר פריימריז ביש עתיד? לא יודע. ואם אין פריימריז, אז אופר שלך יוצא בעצם ו... פוזל לכל מצביעי מרץ, קצת עבודה, קצת אומר... בהחלט ייתכן, מה זה יוצא? אני בספק שאופר שלך יקים מפלגה פוליטית חדשה, אני מאמין שהוא כן ינסה לחבור, אולי ינסה להשתלט על איזושהי מפלגה שכבר עכשיו קיימת, אולי רק יחבור עליה, אבל כן, אבל אנחנו יכולים לעשות את הסנריו הזה האלו בראש בצורה די פשוטה. כן, מבחינת הקשר לרשימה המשותפת והניסיון הזה להרכיב את ממשלת ה... המשלת המיעוט, אבל עם הרשימה המשותפת, שניהם מתואמים מלא מלא, זאת אומרת, או ש... מי זה שניהם? לא, אופר שלך ויאיר לפיד, או שאופר שלך היה זה שבאמת משך לכיוון הזה ואמר, אנחנו נעשה את זה בכל מחיר, ויאיר לפיד הבין בעצם שהציבור הישראלי לא ייתן לדבר. חד משמעית, יאיר לפיד חשב שצריך להקים ממשלה בכל מחיר. מה שהוא אמר בהצבעה אחת, לא משנה. כמו שגם אגב, בצד השני גם לא אחת ולא פעמיים נעזרים באצבעותיהם של הרשימה המשותפת. אבל יאיר לפיד היה שם לחלוטין בכל הכוח, וכן רצה להקים את ממשלת המיעוט הזאת. אם יש לנו ממש אבל עוד איזה דקה, פשוט משהו מאוד מעניין שממש עכשיו קורה במקביל, אני רואה. מנדלבליט מדבר בוועידת המשפט של גלובס, אני חושב, אם אני טועה, אז סליחה, ואומר שהוא לא שינה את עמדתו בעניין היציאה לנבצרות של ראש הממשלה, שראש הממשלה לא צריך לצאת לנבצרות על אף המשפט שמתנהל נגדו. אני חושב שזו אמירה מאוד מעניינת, היא תתנקז בסופו של דבר לתת שאלה חשובה מאוד, האם נתניהו יוכל להמשיך לכהן גם כראש ממשלה חליפי? זה תהיה שאלה ש... טוב, כל דבר כזה הוא בעצם צומת ליציאה לבחירות, אתה יודע. בדיוק, זה משהו, זו שאלה שתעסיק אותנו מאוד בדצמבר, אבל אמירה חשובה של מנדלבליט. העורך ככה לוחץ עליי באוזנייה לעבור לאייטם הבא. מיכאל האוזר טוב גלץ, תודה רבה לך שהגעת אלינו, תודה, תודה. עכשיו אנחנו לעניין הבא, כמו שדיברנו, תוכנית החלת הריבונות ירדה מהפרק, אבל מתיישבי יהודה ושומרון ממשיכים להתרעם על העובדה שתוכנית החלת ריבונות אין, אבל גם בנייה, גם כן. בנייה ביהודה ושומרון אין. יפעת אריאלי, כתבתנו לעניין התיישבות, את עם הפרטים על הסערה התורנית בקרב מתיישבי ישע. כן, אוקיי. אז קודם כל אנחנו מדברים על כך שמועצת ישע יוצאת היום בסוג של קמפיין בכדי להלחיץ יותר את ראש הממשלה נתניהו. הם טוענים שכבר 6 חודשים המועצה לתכנון לא התכנסה. מדובר בכ-5,500 יחידות דיור, שבעצם לא מאושרות. סוג של הקפאה דה פקטו, אולי לא רשמית, אבל בפועל קיימת אכן הקפאה ביהודה ושומרון. מה שמאוד מעניין זה שאם את זוכרת בתקופה שחשבנו שבאמת יכילו את הריבונות, אז דיברנו על תוכנית המאה של טראמפ ועל המובלעות. הרבה מאוד מהיחידות האלה נמצאות באמת במובלעות, בשטחים שהם שטחים... זאת הקפאה בהוראת האמריקאים, או זה שהממשלה לא מתכנסת, ואנחנו מכירים הרבה סקטורים ונושאים שנפגעים מהעניין הזה, שתוקעים את האישורים של היחידות האלה? תראה, אני לא יכולה לבוא ולהגיד לך באופן רשמי שזה בהוראה של האמריקאים. אני כן יודעת שמועצת ישע באה בטענות לראש הממשלה, ודורשת ממנו לזרז את קיום הוועדה הזו. אני לא יכולה גם לבוא ולהגיד לך שאין קשר, דרך אגב, בין ההקפאה שהתחילה כשחשבו שאולי תהיה ריבונות, לבין התקופה שקיימת היום. בעצם אתה יודע, אנחנו לא יודעים אם זה קשור לאיחוד האמירויות, אם זה קשור לריבונות, קשור למשהו. עכשיו שאין החלת ריבונות, אבל זה המצב, ובישראל כמו בישראל שוב מקפיאים בנייה.
בתקופה של ממשל כל כך רועד וחבל. השאלה אם זה באמת המהות או הפרוצדורה. כן. אני חושבת שזה שילוב של השניים. במינונים שונים, אבל שילוב של השניים. יפעת אריאלי, תודה רבה לך. תודה. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצר צרה, מיד אחריה יהיה כאן אוהד קנולר, וגם אולי אוכל לנועם פתחי. יהיה אוכל, הפסקה קצרה. לא, אוכל משהו מיוחד, להיט קיצי. להיט קיצי. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ועכשיו מצטרף אלינו קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. שוב, תקיפה בסוריה, אתמול בלילה. מה אנחנו יודעים על התקיפה הזו? אנחנו יודעים שמדובר בתקיפה של משלוחי נשק שהגיעו מאיראן. ישנם ממש ברגעים האחרונים תמונות מהלוויין שבאות את המתקן הזה, ב-T4, שדה התעופה באזור סוריה, לא באזור דמשק, שני מקומות שונים, שם מתקיפים, לא יודע מי שעשה את זה, את משלוחי הנשק שהגיעו רק ביממה האחרונה מאיראן, וזה איתות מאוד משמעותי, כיוון שהטיסות והיירוטים הללו היו מאזור טנף. טנף זה אזור שבו הצבא האמריקני מאוד משמעותי בו, לכן יכולה להיות כאן שיתוף פעולה בין הצבאות של אמריקה, ישראל אולי במדינה אחרת. בכל מקרה, המשלוחים הללו הושמדו. לאמור לאיראנים, גם בעת הזו, יזהרו, אנחנו עוקפים אחריכם. קובי פינקלר, תודה רבה. תודה. עכשיו לעניין הבא, בעלי עסקים, התמודדות של עסקים בתקופת הקורונה, תקופה לא פשוטה, ובכל זאת אתה רואה שלמרות המצב, למרות שהיינו פה בסגר מאוד ארוך, שהמסעדות היו סגורות תקופה מאוד ארוכה, יש עסקים חדשים שנפתחים. יש משוגעים, אבל יש משוגעים גם עם קיק חיובי. לא סתם פותחים עוד בית קפה ועוד איזה משהו גנרי. אלא משהו שיהיה קצת צבעוני לאינסטגרם, והם יצטרף אלינו עורך הדין, נכון? עמרי בר נתן? בן נתן, כן. בן נתן, מה שלומך? Honest mistake. חם, בסדר גמור. חם מאוד. מה אני אגיד שאני עם ג'קט? זהו, הסתכלתי עליכם וקצת לא קניתי בכם. טוב, אז אתה מחליט לעשות את הצעד האמיץ הזה ולפתוח עסק בתקופת הקורונה, בתקופה שלא יודעים לאן הולכים מכאן. איך זה עובד? קודם כל, אני אמיץ לפתוח משהו שהוא בעסקי המזון בכלל, נכון, בכלל בישראל. נכון. אבל זה קרה הרבה לפני הקורונה. זה קונספט שאנחנו כבר עובדים עליו מעל שנה, וזה דבר שצריך פיתוח של איזה 4-5 חודשים. השאלה הייתה... אני חושב שכולם יודעים מי אתה וכבר איזה עסק, אבל למי שלא יודע, כן, כי אז... זה מאוד מיוחד, בוא תספר לנו מה פתחת. אסביר. אנחנו בעצם הבאנו איזשהו קונספט שהוא קיים בארצות הברית כבר מעל לעשור, שזה בעצם בר קונפלקס, ככה זה נקרא בהגדרה שלו, שאנחנו מייצרים גלידות מקונפלקסים, זאת אומרת, המרקם, הטעם והקרנצ'וט של הקונפלקס, נתחנים יחד לתוך גלידה ג'ילטו שאנחנו מייצרים, עם מתכון סודי שלנו. אני אגב ראיתי את זה בניו יורק עם תורי ענק, מסתרחים מחוצה. כן, אז אוגוסט הביא איתו המון תורים גם לפה, אבל אני יכול להגיד שספטמבר די מרגיש כאילו אנשים רגע חזרו לתקופת קורונה, רגע מסתגרים, נראה את החשבון שעשינו בחשבון בכיס, כן, שעשינו באוגוסט, ובוא רגע נשקלל את השנה. אז אתה מרגיש את השינוי הזה בתזרים? ב-24 שעות אני מרגיש שינוי, כן, חד משמעית. בין אוגוסט לספטמבר התחילו הלימודים, אז כאילו מרגישים שאנשים רגע עושים hold back ורואים מה קורה איתם, כמובן יש להם עיסוקים אחרים. כן, יש ילדים, בתי ספר והכל. פחות בחוץ. אבל בלילות מרגישים את זה כאילו ברוטשילד אין קורונה, שזה, אני לא יודע אם להתייחס את זה בצורה טובה בגלל העסק, או פחות טובה בגלל המצב הבריאותי, אבל אני יכול להגיד שהקורונה מכה בתל אביב, כמה שחשבנו שלא רואים את זה, רואים את זה. ואתה עסק חדש, אתה לא מהעסקים שגם יתוגמלו ויקבלו סיוע, אתה קפצת למים האלה בסכנה, אתה לא תוכל לבוא ולהגיד, הפסדתי, מגיע לי, תנו לי, תעזרו לי. עבר לך באמת בראש, אולי אני אחכה עם זה קצת, אולי אני אחכה שהקורונה תעבור. כן, בטח, היה לנו איזשהו מצב של שיבת שותפים של להיות או לחדול, אבל שאתה חתום חוזה עם בעל הנכס, שבו אומר שאתה מתחיל לשלם שכירות, ויש איזו לקונה כזאת, בין לדעת אם משלמים או לא משלמים שכירות, אז אתה אומר לעצמך, אוקיי, כמה אני הולך להפסיד מבלי לפתוח? אולי שווה לפתוח, ואז לראות מה אתה יכול לחלץ. אבל אני כל כך האמנתי במוצר, וגם השותפים שאמרנו, אתה יודע מה, אין חוץ לארץ, בוא נביא את חוץ לארץ לפה, בוא נעשה איזה רגע משהו נינוח, משהו חדש, משהו שמח לאנשים. וזה, ככה הרגשנו, אנשים ראו משהו, הם חייכו. ויש לך חשש באמת עכשיו שאולי עוד פעם נהיה בסגר, עוד פעם בחגים, יסגרו כאן את המדינה לחודש, כי המספרים כאן הם לא נורמליים. אני הורדתי את כל האפליקציות של החדשות, אני חכה להתראות לראות איזה ערים הולכים לקבל. האפליקציות של החששות. כן, של החששות, כן, איזה ערים, מי הן הערים האדומות, מתי אנחנו נהיה עיר אדומה, מתי אנחנו נקבל את הסגר או לא נקבל את הסגר. שמה,
אתה יודע, אנחנו עם היד על הדופק, זה פחד אלוהים. אתה נמצא פה עם קונספט שעלנו המון כסף, לא חסכנו באגורה כדי לתת את הפן הכי גדול שיש, יחד עם הטעם. עוד לא יצא לי לטעום, אבל יש פה, במיוחד בתל אביב, אנחנו משדרים מפה, מהבימה, יש פה מותגי גלידה מטורפים. מעולים, ברמה העולמית. זאת אומרת, אנחנו מתחרים עם האיטלקים, מתחרים באמת עם גלידה מצוינת. זאת אומרת, לבוא ולעשות איזושהי גלידה מקורנפלקס. מאוד קשה, זה שוק קשוח פה בתל אביב. זה גימיקי או שזה מבחינתך באותה רמה של טעם ושל איכות? אז הרמה של הטעם, הגלידה ג'לאטו שאנחנו מייצרים, היא מגיעה מהמפעלים הכי טובים בישראל, שגם היו ועבדו ועמלו המון באירופה עוד לפני המון שנים. ולקח לי המון זמן להגיע לאותו גלסייר שידע לעשות לי את הגלידה שאנחנו רוצים, וזה לקח באמת, באמת כמה חודשים טובים. אבל גם אתה יודע שזה מצטלם מאוד יפה לאינסטגרם, שזה יתפשט כמו איך שזה רוצים. אני מקבל את המילה הזאת גימיק, כי אני יודע שאנשים באים בשביל הגימיק, אבל אני רואה אותם חוזרים יום אחרי יום אחרי יום, שזה בעצם הקונספט הוא לא רק לבוא להצטלם. מה הטעם המנצח? כי ברנפלקס זה לא. לא, הטעם המנצח, האמת שאנחנו עושים, יש לנו מנה שנקראת המנה של אריק, של שם השותף שלי. אולי הבאת לו רעיון. כן, שהיא בעצם עשויה מריזס פאף, שזה קונפלקס. של חמת בוטנים, של במבה ושל פרוסטיס, שזה הקומפלקס. איך לא הבאת לנועם? זאת אומרת, יש גם במבה אמיתית? אנחנו תוכנים ממש במבה לתוך הגלידה, ואת הקומפלקסים לתוך הגלידה, והמרקם וכל הטעם. תשמע, אני לא מתחרה עם ענקים כמו גלידריות טובות בארץ, כי אני קודם כל בר קומפלקס, ואני מביא משהו שונה. המרקם של הגלידה שלי הוא שונה, הוא הרבה יותר קראנצ'י, הוא הרבה יותר מורכב. טוב, אנשים אוהבים קראנצ'י. טוב, אנחנו מחכים כאן, אנחנו, אתה יודע, זה טוב שלא הבאת כלום, זה המון נקודות זכות קיבלת. לא, אני קודם רוצה שתבואו אליי, תהיה לכם את כל הלוק אנד פיל, להיכנס לעולם למקום, ואיפה? נקרא לולו אנד קו ברוטשילד 37, ממש פה מאחורי. בהצלחה שיהיה. אבל הוא לא הביא לנו, אבל בסדר, אנחנו נסלח לו. תצליח. עמרי בן נתן, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה. הפסקת פרסומות קצרצרה, מיד אחריה יהיה פה עד קנולר. הפסקה קצרה, אל תלכו לשום מקום. אנחנו חזרנו, הסיבה שאנחנו מחויכים פה זה כי יש טיפה רוח, ונועם ככה, וואו, איזה אוויר. ממש נהיה לנו אירופה פה. אבל מצטרף אלינו עכשיו אוהד קנולר, שחקן, מנכ"ל תיאטרון גבעתיים. ערב טוב, בסדר. טוב. אנחנו כאן לדבר איתך בעצם על הסיטואציה שנמשכת כבר חודשים ארוכים. במסגרתה, אתה יודע, במסגרת תחלואת הקורונה, אין אירועי תרבות, או יש אירועי תרבות במתכונת מאוד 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 מצומצמת. יש לכם אופטימיות לגבי העתיד? טוב, אנחנו בתיאטרון גבעתיים, אנחנו בעצם פתחנו בית קפה, כי בית קפה מותר. ואנחנו עושים את המופעים בבית הקפה, שהוא ברחבה בחוץ, זאת אומרת, הוא חיצוני. כלומר, בית קפה עם במה ועליה אתם... כן, הבמה היא בחוץ, ברחבת הכניסה לתיאטרון, ויש בית קפה שהוא נמצא בפנים, ולוקחים... זה כאילו מה, הצגות קאמריות כאלה, קטנות, בלי תפורות? זה לא רק הצגות, זה הופעות, יכול להיות הופעות מוזיקליות. היום יש לנו במקרה הצגת רחוב, אבל יש כל מיני דברים. כשאנחנו רואים באמת את בלומפילד נפתח בקרוב לפעות בקפסולות, אמפי שוני, סוג של קפסולות. לא, זה הבדל בין מקומות פתוחים לסגורים. לא, נכון, אבל אני רוצה לשאול אותך מה אתה חושב על זה. תראו, המקומות הפתוחים, אנחנו עוד יכולים להבין, כשאנשים טסים במטוס בצפיפות, לא לגמרי ברור למה הוא למות את התורים. כן, אבל אתה יודע, אנשים שטסים עושים בדיקות קורונה, חוזרים לבידודים, זה לא בדיוק האנשים האלה שהלכו לתיאטרון, ייכנסו בלי שום הנחיות ובלי שום... לא, לא, אבל יש הנחיות, יש הנחיות. גם לתיאטרון כבר היה תו סגול לפני... לא, אבל אתה לא תדע מכל אחד אם הוא מגיע מבדיקה או... זאת אומרת, אי אפשר, קשה מאוד מאוד להשוות. בסדר. תגיד לי, אבל מעניין אותי, באמת המחאות האלה... לא מתעסק בלהתלונן. המחאות האלה של תעשיית התרבות, של עולם התרבות, הם היו מאוד מאוד קולניות, והצטרפו אליהם גם אייליסטים, וישראל קטורזה, וכל מיני שחקנים כאלה ואחרים. אסף אמדורסקי. אסף אמדורסקי, לא, אסף אמדורסקי, לקח את זה כבר ללבל הבא של ביבי תעוף. אבל אתם, בעצם ירד קצת הווליום, זה בגלל שקיבלתם כספים, זאת אומרת, אם אני לא טועה, הייתה הזרמה של 200 מיליון שקלים, פורסם, לתיאטראות. כן, אבל אני לא נמצא ב... זאת אומרת, תיאטרון גבעתיים ממש לא נמצא ב-200 מיליון שקלים, אלא זה מיועד לתיאטראות נתמכים, כמו הבימה פה מאחורינו. אנחנו כן קיבלנו, זאת אומרת, כל הרשויות המקומיות בארץ קיבלו 40 מיליון שקלים למופעים ברשות המקומית. נגיד, המופעים שאנחנו עושים אצלנו בבית קפה, מתוך התקציב הזה, אבל תקציב הרבה יותר קטן. תקציב קטן. זה לא תקציב שנגיד, בכלל גם לא משמש לשוטף של התיאטרון, הוא משמש לשלם לאומנים. לא, לא, משלם לשמש לאומנים בשביל שיעשו מופעים. אני מניחה שאתה שומע לא מעט חברים שלך, שחקנים בתחום שלא עובדים כבר חודשים, מה אתה שומע? זה קשה מאוד. זה קשה מאוד. יש גם רמה של רעב. אני גם במקרה
יושב ראש של איזושהי עמותה שמתעסקת במותה שנקראת שחקני נשמה, שמתעסקת כרגע בתמיכה בשחקנים, האמת, בתמיכה זה גם אתה אומר, אתה אומר רמה של רעב, תאר לי מה אתה שומע. יש לנו אנשים שמבקשים חבילות מזון. כן, כן, זה משלוחי מזון, חבילות מזון שמגיעים לאנשים. השאלה אם באמת גם, באמת כל הדבר הזה קצת ירד לו הווליום, אולי כן חולקו איזה שהם מענקים, אולי תראה, מחולקים מענקים כמו שמחולקים לכולם, אני לא חושב שהם באמת מספיקים למישהו עצמאי האמת שאני חושב שבגלל שהרוב נפתח, אז מי שנשאר עכשיו סגור הוא בבעיה. זאת אומרת, קשה לייצר קואליציות של מחאה כשהרוב פתוח. כשהאווירה פתוחה. שיש גם משהו מאוד מטריד בעובדה שהמספרים רק עולים ועולים, ואין כאילו אופק יציאה, נכון? כאילו אין, לא לא יודע, נראה ש בוא תעשה קצת פרסומת. מפה הכל נראה שפתוח. בוא תזמין אנשים, כאילו. אני מאוד אשמח. אנחנו בתרנגול גבעתיים, אנחנו עושים כל יום מופע או שניים. יש מופע ילדים בדרך, היום נגיד, היה מופע ילדים בשעה 6, דייג ודג הזהב. ועכשיו ב8:30 מתחיל מעגל הגיר הקפקזי בגרסת תיאטרון רחוב. זה, כן. אתה בטח כל הזמן נובר, יום ראשון יש לנו סטנדאפ. אתה בטח כל הזמן עובר בראש לחשוב עוד איזה פתרונות יצירתיים אתה יכול לייצר בשביל התיאטרון, נכון? אנחנו בעיקרון ביום ראשון לכאורה יכולים כבר להכניס אנשים לתוך אולמות באיזושהי התנאיה. אלא אם כן זה ישתנה ביום שבת או היום בלילה או משהו, אבל אנחנו לא ממהרים הפעם. אנחנו כבר עשינו את הדברים האלה בפעמים קודמות ויצרנו תוכניות ושיווקנו וזה, ואז סגרו אותנו והתבזבז הרבה כסף על זה. אז עכשיו זה יותר בעדינות, אבל וכן, אנחנו מתכננים חזרה לאולמות, לאט לאט, טיפין טיפין. ואז כמה מותר היום להכניס לאולם? 60%, עם עיר ירוקה, אנחנו בגבעתיים עיר ירוקה, זה 60% מתפוסת האולם. כל הסיפור הזה של סגר על ערים, אנחנו רואים שמיום שני 30 ערים אדומות יחוזו כערים בסגר. ראינו מה היה בגל הראשון עם בני ברק, כלומר, כל המעבר הזה, מדינה מאוד קטנה, איך אפשר באמת מה, אתם תהיו בכניסה, תראו מאיפה האזרח מגיע, בינתיים תעברו עם תעודות זהות, תראו אם הוא מגיע עיר אדומה, לא עיר אדומה. בינתיים אין דבר כזה, זאת אומרת, בינתיים לא אומרים לנו שאנחנו אחראים על פיקוח על סגר בשום צורה שהיא. אנחנו, וגם זה לא הגיוני להתקיע את החוד הזאת. שצריך למסור תעודת זהות, שיראו שאתה לא מעיר אדומה. אני לא חושב, תראה, זה התפקיד של המשטרה, זאת אומרת, אם אכן יש מוכרז סגר ו וזה צריך לחסור את היציאות מהערים, אבל אתה לא, אי אפשר לצפות מבית קפה או ממוסד או גם מתיאטרון שידע שאחראי על אכיפת הסגר. תגיד, אנחנו מכירים קצת את הדעות הפוליטיות שלך, באיזה צד אתה, כן, קצת, מכירים ומעריכים. לא יודע, ליטל מקודם זרקה לי משפט, ואני גם עוסק בזה הרבה, גם ברדיו, גם ברשתות, של טוב, שמענו את עניין ההפגנות, שאתה כל הזמן אומר איך יכול להיות של ההפגנות, אין שום הגבלות, שום אפילו מסע ומתן, קפסולות כאלה ואחרות. איפה, מה דעתך על העניין הזה? שמדינה, מצד אחד, נשלחים מכתבים, אוסרת על נסיעות לאומן. מכתבים לאוקראינה, לא לקבל יהודים, ואנחנו כבר רואים את ההשלכות, אבל אני לא נכנס לזה. וציבור שאתה, אתה יודע מה, ציבור שיותר קרוב אליך, אתה תל אביבי, אתה מכיר גם את ולהם לא אומרים מילה, זה מציק לך? לא, האמת שזה לא מציק לי, תשמעו, אנחנו יושבים פה עכשיו לא לפי כללי הקורונה. אז אני לא אוהב את הדיבור מפוזיציה באופן כללי, כאילו, חוסר יושר אינטלקטואלי. יש ציבורים שמטילים עליהם כנסות כבדים, או שרוצים להכניס אותם לזה. בסדר, אבל אני אומר, עזוב, אנחנו, עכשיו, אף אחד לא מטיל עלינו כנס, וזה מקובל, וזה קורה כל הזמן, וזה קורה גם באולפנים סגורים. אני לא, אין לי בעיה עם ההפגנות. אני גם לא מתעסק בלהגביל אף אחד אחר, ואני גם לא מתעסק בלהתבחין על מצבנו, וכו וכו וכו. אני מתעסק רגע בתיאטרון גבעתיים לעשות כמה שיותר שאפשר לעשות, מה שמאשרים לי לעשות. יצא זה ממש יפה, כן. הוא יצא מזה יפה. לא, אבל זה לא יש לי יצא, זה לא, אני לא, באמת לא... תגיד לי, אתה עוד, ברגע שהופכים למנכ״ל, מקבלים פחות הצעות למשחק, אתה מתגעגע, אנחנו... לא יודע, אני מקבל די. אתה עוד הולך לאודישנים כאלה? כן. כן? וואלה. מה הדבר הבא? יש איזה סדרה. בתאגיד עוד מעט עולה סדרה שנקראת שעת נעילה, זה על מלחמת יום כיפור, ויש לי שם תפקיד יפה מאוד. טוב, הוא גם כבר הגיע לנטפליקס, וזהו, הוא כבר מגיע עם קבלות, הוא כאילו טוב, איפה... אני הגיע לנטפליקס, אני גם צופה בנטפליקס. זה בכלל. טוב, עד כנולר, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה לך. תבואו, תתמכו, יאללה, תבואו, אני נורא אשמח לראות את כולם. תודה רבה לך, תודה. נועם, לפני סיום, אתה גם רצית לדבר על נושא ש... רציתי להגיד משהו. רציתי להגיד משהו היום. אתמול בעצם, ברגע שפורסמו שמות החשודים באונס, לא החשודים, הם האנסים של ילדה בת 16, הלכתי לראות באמת מה העונש המרבי שאפשר להטיל על אונס. ותתפלי לשמוע, המספר 16 הוא מספר השנים שנקבעו כעונש מרבי לאונס.
עונש בנסיבות מחמירות זה 20 שנה, אבל ה-16 הזה, לדעתי, צריך להיות גם הסמל, המספר. למאבק הבא. לא, המספר שצריך לשבת אצל שופטי ישראל בראש, כשהם הולכים לשפוט את המקרה הזה, תגזרו את העונש המרבי, את 16, והמספר הזה יהפוך למספר, מספר הזרה לכל גבר ולכל בחור שרוצה לנצל ילדה, בסך הכל בת 16, לדעתי סימבולית, זה פשוט יעשה עבודה מדהימה בחינוך הזה שאנחנו צריכים לעבור, להעביר, גם לדור הזה וגם לגברים האלה שהתבלבלו קצת. ואולי זה גם הזמן להעלות את הענישה, להעלות את הענישה, אני בעד. יכול להיות. אני בעד השיקום. בוא נתחיל מהעונש המרבי. השיקום שאותה ידעתי שצריך לעבור, כן. נועם פתחי, תודה רבה לך שהיית איתי, תמיד כיף שאתה כאן. אנחנו רוצים לעבור עכשיו לירושלים, אלייך, שרה בק, עם המשדר המרכזי.